בסדר, אז אני לא יודע מותר לכם לעשות את כל הכנסים האלה, אתם... אתה מוכן להתקדם לפה, להיכנס כדי שאני אראה? בטח, בכיף, בכיף. נעים מאוד, אני ירון. אני לא בטוח ששמעתי אותך נכון. כן. אתה מחית על העובדה שנפגשים איתי? לא, מה זה מחליט? אני צריך לראות מה... מחית, אמרת לא בטוח שמותר להם לבקש. לא, זה מקום... מישהו שלח אותך או שבאת לבד? אני אחראי לבניין, זה הכל. מה האחריות שלך כוללת להתערב, להיכנס לתוך חדר להתערב בפגישה? בטח. אם אני רואה פורום שאני צריך להתערב, אני מתערב. מה זה פורום? אולי סתם... אצלם אותך. אני לא מצלם. אם אני רואה פורום שנראה פורום כמו עכשיו שיושבים, צריך לדעת למה. אתה צריך לדעת למה הם יושבים איתי? זה אפילו היועץ המשפטי לממשלה לא יכול לבקש ממני. אז תלמד את החוק. לא קשור לחוק. תלמד את החוק, ואני מבקש ממך לעזוב מיד את החדר והצאת החוצה. אל תהיה בפגישה שאני נוכח בלי אישור שלי. צא החוצה. צא החוצה מיד צא החוצה. אחרי שאני אצא אתה אחראי. לא בפגישה של חבר כנסת שיש לו חסינות. צא החוצה. צא החוצה, מיד. דבר איתי בבקשה יפה. תצא החוצה, אתה עשית מעשה חמור ועברת על החוק. אני אתחשבן איתך ואני אראה מהממונים עליך איזה חוצפה זאת להיכנס לחדר של סטודנטים ערבים שנפגשים עם חבר כנסת ולשאול אותם אם מותר להם או לא מותר להם. צא החוצה מהחדר מיד, עכשיו. דבר איתי בבקשה יפה. החוצה. אתה מפריע לי בפגישה. אתה מפריע לי באמצע הפגישה. אתה מפריע לי באמצע הפגישה עם הסטודנטים. עם כל הכבוד לך. לא, עם כל הכבוד לך. עם כל הכבוד לך שחבר כנסת, אתה לא אלוהים. אני חבר כנסת, אני נפגש עם סטודנטים, אתה הפרעת באמצע הפגישה ושאלת אם מותר להם לעשות פגישה כזאת. חוצפה כזאת עוד לא ראיתי. צא החוצה מיד, אני מבקש ממך לתת לי להשלים את הפגישה. דבר ראשון, אל תרים בקול שלך, עם כל הכבוד שלך חבר כנסת. אל תתחצף. אני לא מתחצף, אל תתחצף, אתה מפריע לי באמצע הפגישה. דבר ראשון, אל תרים בקול שלך. אתה מפריע לי באמצע הפגישה. עם כל הכבוד לך. אתה מפריע לי באמצע הפגישה, צא החוצה ותחכה לי בחוץ אם אתה רוצה לדבר איתי. עכשיו אני מדבר עם הסטודנטים. צא החוצה. צא החוצה. הרבה דברים חכמים להגיד. כן, צא החוצה. יש לך מזל שאני מחבר לך באמת כחבר כנסת, באמת. غصب عنك. חבר כנסת. תעשה לי רק משפט מנהל, בוא נעצור, שלא יהיה חבר כנסת. תזרוק אותו מהמדינה.